פה בא בקשת לכם על חברות. האור. מה, לאיפה הולכים? כן, כן, אני בא מעל האור. נו, זה נאחס! הוא פשוט עמד בדלת והתחיל לרסס. זה גרוע. זה אפס. מקסים הפקי. בסדר, ריקו גם ככה. איך הוא יודע שאני שמה? נו מה זה אמיתי? אח שלי, איך אתה מדבר? אתה כל משחק מה? רבקה בראונד הראשון. יא מניאק. יא מניאק. אלא גם בתור אפקי נשארת האחרון. מה אתה... אנחנו היינו באיקו. מקסים, יש לך דיגל אם אתה רוצה במידל. עוד פעם FK? FG? הלו. יש לך דיגל במידל. כולי אוזן. איפה במידל? ממש ליד האקסבוקס כאילו. הנה פה הגופה שלי מצד ימין. זיין אותו, בבקשה תזיין אותו בשבילי. יש, תודה. אחד מאחוריך. ענק, ענק, שלך, שלך. יודע זה שלך. הם סתם נובים. ראית אותו סייד, סייד, סייד. סייד, סייד. ודאי. יש עוד אחד נראה. וואו, וואו. שקט, שקט, לא לדבר, לא לדבר עכשיו, לא לדבר. לא? אפשר אותך, אפשר אותך.